ערב טוב לכם רבותיי. אני רוצה גם להתחיל בנוסטלגיה שקשורה גם להיותי היסטוריון, ואני אדייק בתאריכים. אני מדבר על 6.5 עשורים, לפני 6.5 עשורים, ואני תלמיד בכיתה ג' מבית ספר בנתניה. באנו לטיול פה באזור הר ציון, ובגיל 8, לפני 65 שנה, הייתי במרתף השואה פעם ראשונה. הרב, שנתיים לפני זה, ביותי בן 6, אחי למד בישיבת נתיב מאיר הראשונה, שהייתה במטיבטה, אתם יודעים, שם בדרך חברון, ועשינו טיול, אני בכיתה א', והיינו במקום, מה שנקרא קבר דוד, מה שמכונה קבר דוד, מעל קבר דוד, במצפה הזה, זה אז המצפה ההיסטורי, ומשם השקפנו אל העיר העתיקה, ואל הכותל המערבי, שבקושי ראו אולי את השורה העליונה שנבנתה מאוחר. אבל אחרי עוד 15 שנה, זיכני הקדוש ברוך הוא להיות בחטיבת הצנחנים משחררי ירושלים, והרני עומד כאן לפניכם היום ומדבר על הנושא של השואה, על הנושא של זעקות מהר ציון. מהר ציון זה במובן המטאפורי, גם מהר ציון, גם מחורבת רבי יהודה החסיד, כמובן לא ממרתף השואה, אבל מהמושג הר ציון. הר ציון זה יכול להתפרש כירושלים בכלל, ארץ ישראל בכלל, אבל בוודאי במקרה הזה כל הזעקות שאני אביא אותם בשמם, בשם אומריהם, הם נאמרו כאן פחות או יותר בהר ציון. אז אני אתחיל אולי בדבר המרכזי שהתרחש ממש בימים אלו לפני 76 שנים, זאת אומרת ב-1942 למנייננו, כסלב, חף כסלב, זאת אומרת 5 ימים לפני חנוכה. התאריך הלועזי הוא 29 בנובמבר, אבל זה 29 בנובמבר, 5 שנים לפני ההכרזה באום, ומתכנסים 400 רבנים מארץ ישראל. זה כמעט רוב סלטה ושמנה של הרבנות, לא הרבנות החרדית והרבנות, נקרא לזה so called הדתית לאומית, אז לא השתמשו בביטוי הזה, אבל הציונית נקרא לזה ככה. ומי מכנס אותם? ומי עומד בראש הכינוס האדיר הזה שהתקיים בחורבת רבי יהודה החסיד? שני אישים חשובים ביותר, כולם כמובן זכר צדיקים לברכה. הראשון זה הרבי מגור, הרב מרדכי בעל האמרה אמת, שעלה לארץ ב-1940 ועוד הספיק לברוח מוורשה, עוד לא מגטו וורשה, כי זה היה בתחילת המלחמה, הגטו עוד לא הוקם. ויחד איתו, האדמור מגור כבר לא היה במצב שהוא יכול לארגן דברים, ורב שמחה בנו, שלימים יהיה האדמור בשנות ה-80, מה שנקרא הלב שמחה, הוא היה מארגן, והוא בשליחות אביו נוסע, נפגש עם הרב הרצוג. פה יש חיבור בלתי רגיל, הלוואי עלינו היום כאלו חיבורים, הלוואי כאלו חיבורים שהרב הרצוג מתחבר, לרב הרצוג זה לא הייתה בעיה אישית, אבל יש פה מאחורי זה אגודת ישראל, מהצד של הרבי מגור, והרב הרצוג מזוהה כציוני וכן הלאה, על חיבור בלתי רגיל. והם שניהם כותבים מודעה אחת, הזמנה אחת, שבה הם מזמינים את כל רבני ארץ ישראל לבוא לכינוס של זעקה ותפילה בחורבת רבי יהודה החסיד, לפני שהיא נחרבה סופית על ידי הירדנים ב-1948. מי שמנסח את כאן, אני יודע,
בספר שלי שהזכיר אותו המנחה פילי, אז בעמוד הראשון, בעמוד השער, יש את התמונה המקורית של הרבי מגור, שהוא נואם כאן מתוך הכתב, אומר כמה מילות תפילה, כי הוא כבר לא היה במצב בריאותי שיכול לעמוד ולדבר, ולמטה, מי שרצה אחר כך לראות את התמונה, ולמטה, אני לא ידעתי שיהיה פה היום מצגת, אחרי זה הייתי מביא, גברי לא אמר לי שאפשר להביא מצגת, אבל זה יהיה בסדר, שנה הבאה, בסדר, ומי שחיבר את הדברים שנשא הרב הרצוג אחר כך בתור הנואם המרכזי שדיבר על ההשמדה ועל השואה, הוא בנימין מינץ, שלימים היה ראש תנועת פועלי אגודת ישראל וכולי, וגם עליו כתבתי כבר ספר. מה היה הרעיון בכינוס הזה בחורבת רבי יהודה החסיד ב-29 לנובמבר למניינם? אני מזכיר בכוונת התאריך הלועזי, כי בדיוק 10 ימים לפני כן, בערך ב-17-18, הגיעו לארץ 69 אזרחי ארץ ישראל שנסעו לפני המלחמה, חודשיים לפני המלחמה, חצי שנה לפני המלחמה וכולי, הם נסו לכל מיני מטרות, לאירופה, לא רק לפולין, לצ'כוסלובקיה, להולנד וכן הלאה, כל המדינות שלימים נכבשו על ידי הנאצים, הם נסו כאזרחי ארץ ישראל עם דרכון בריטי, והם נשארו בינתיים בחיים, כי לפעמים כשהנאצים רצו בפולין לשמור קנדידטים להחלפה, הם שמו בצד הנאצים כמה יהודים, לא רק בפולין, גם בהולנד, גם בצ'כוסלובקיה ובעוד כמה מדינות. ובקיצור, לא אעלה אתכם בדבר הזה, כי זה לא העיקר, אבל זה רקע, זה נותן רקע כללי לדבר הזה. החילופים עצמם מתרחשים באיסטנבול, בטורקיה, והבריטים ששולטים בארץ ישראל נותנים לגרמנים כ-140 טמפלרים, שוב לא ניכנס לכל הנושא של הטמפלרים, והוא בתמורה מקבלים 69 מתוך אלפים שהיו בעלי דרכון ארץ ישראלי, נקרא לזה דרכון בריטי, הגיעו 69 אנשים. זה שובר את קשר השתיקה הארור, ואני לא מחלק כאן ציונים לאנשים מסוימים, אלא אני אומר, זה קשר שתיקה ארור שלפחות נמשך חצי שנה מאמצע 42, שבו ראשי הסוכנות היהודית, בלי לנקוב בשמות כי זה לא המטרה, כבר ידעו על ההשמדה, הנשיא רוזוולט, שלא לדבר בכלל, ידע על ההשמדה, צ'רצ'יל ידע על ההשמדה, אבל בארץ ישראל אין מילה אחת רשמית על הדבר הזה. שום עיתון לא מפרסם אנחנו מדברים בשלהי 1942, כמעט 4 מיליון יהודים כבר אינם בחיים מתוך 6 מיליון. אבל כשמגיעים ה-69 ומתחקרים אותם, הם מגיעים למחנה אטליט, הם שם שועים 3 ימים כנתינים, כי הבריטים רוצים לבדוק שאין שם מרגלים בתוך ה-69, ככה זה, אבל בתוך השלושה ימים האלו אנשי הסוכנות היהודית ראיינו אותם, אי אפשר היה להסתיר כבר את ה-69 אנשים האלו, שחזרו לארץ אחרי 2, 3, 4 וכולי, והדבר יוצא לפרסום ב-20 בנובמבר, כל העיתונים באותיות קידוש לבנה וחמה ביחד, באמת בכתבות ענקיות מדברים על ההשמדה, פעם ראשונה שבאופן רשמי מדברים על ההשמדה. והכינוס הזה בירושלים היה בעצם הכינוס הגדול, המשמעותי, הגדול והמשמעותי הראשון שנערך בארץ ישראל על ידי החוגים הדתיים, נקרא לזה ככה, החרדים מצד אחד והציונים הדתיים מצד שני, הרב הרצוג מצד אחד וכמו שאמרתי הרבי מגור מצד שני.
אבל צריך לומר את זה גם בערב החשוב הזה, ושוב לא כדי לבוא חשבון, למרות שזה יכול להיראות ככה, אבל היה גורם אחד בתוך הציבור הדתי החרדי שניסה לקלקל את האווירה, הייתי מעז לומר כהרגלו בקודש. מדובר, אבל אני מסתמך על גדולים, זה מה שאני אומר, עוד מעט אני אקריא לכם מה שאמר הרבי מסדיגורה על אותו גדול. אותו גדול שגם חי בעיר העתיקה מ-1933, קראו לו הרב דושינסקי. גאון עצום שהגיע מהונגריה ב-1933, לאחר ששנה קודם נפטר רב חיים יוסף זוננפלד המפורסם. רב חיים יוסף זוננפלד שהיה מקורב, למרות הדעות השונות, היה מקורב לרעיה קוק, ראה מסע המושבות וכו' וכו' וכו'. הרב דושינסקי היה חסיד תורת ההיבדלות מכנסת ישראל של אותם ימים, כנסת ישראל בתוך מרכאות, כך נקרא אספת הנציגים של היישוב היהודי בימי המנדט, כנסת ישראל. והוא מכריז, להבדיל, הרבי מגור והרב הרצוג הכריזו, וגם היישוב בעצמו הכריז על יום צום, על יום צום שנערך קצת לפני חנוכה, כדי שזה לא ייפול על חנוכה, לא שאסור לצום בחנוכה, אבל בכל זאת בגלל המועד של חנוכה הכריזו על יום צום. והרב דושינסקי עם חבר קיצוניו מחליטים על יום צום אחר, ולמעשה מפלגים את הציבור בהתייחדות עם השואה, וזו פעם ראשונה שמתייחדים עם השואה ויש קלקול. עכשיו, אם אתם חושבים שאני אמרתי דברים קיצוניים, אני רוצה להקריא לכם דברים שאמר הרב משי פרידמן מסדיגורה. קריא קצת בפנים. הרב מרדכי שלום יוסף פרידמן, נקרא לו בקיצור משי פרידמן, היה נצר למשפחת אדמו"רי רוז'ין, היה פעיל באגודת ישראל, הוא היה 50 שנה חבר מועצת גדולי התורה מ-1929 עד 1979, אז הוא נפטר 50 שנה. הוא מבקר בארץ מתוך ציוניות, לא ציוניות במובן הרגיל, אבל ארץ ישראל החשובה, להבדיל מרבנים אחרים באותם ימים באירופה כמובן. ובסופו של דבר הוא עולה לארץ בתרצת 1939, קצת כמה חודשים לפני השואה, והיה פעיל מאוד. אני אקריא לכם את המכתב שבו הוא כותב לרב אייצ'י מאייר לוין, שהיה באותו זמן יושב ראש אגודת ישראל, ובו הוא כותב לו מה קרה לו היום כשהוא הלך לכותל המערבי. היום מדובר על 1942, יום או יומיים לפני הכינוס המיועד בחורבת רבי יהודה החסיד של הרבי מגור, וכך הוא כותב, האדמו"ר מסדיגורה, כך כותב לרב לוין: ליבי ונפשי שבורים ורצוצים מהידיעות האיומות והאסון הנורא מאחינו בני ישראל, עצמנו ובשרנו, במדינת פולין וארצות הכיבוש הנאצי. למשמע כל אלו כמעט נטיו רגליי, כעין שפכו אשוריי, כמו שאמר דוד מלכנו משיחנו וכולי. וכינוס הרבנים בחסותו ובהזמנתו של כבוד קודשו חותנכם האדמו"ר מגור ביום אתמול הפיח במעט רוח חיים, כי הוא היה בבחינת עד אבוא אל מקדשי אל ואני קרבת אלוקים לי טוב. אבל מה גדלה פליאתי והשתוממותי על הופעות עזרות מאוד לנפש, המיוחדים לדאבון לב כולנו למנהגי ירושלים. בראותי פתאום את הקרוז שהיה דבוק על כותלי החצרות על הדרך לכותל המערבי, כי הרב הגאון דושינסקי, נרו יאיר, אדמו"ר נותן לו את הכבוד הראוי לו, כי הוא באמת היה גאון, קרא יום צום על יום בית היום.
היום, אני מתכוון, כן, ב-30 בנובמבר, אתמול זה ה-29 בנובמבר, היום ה-30 כ"א בכסלב, למרות שאנחנו הכינוס של כל רבני ארץ ישראל שבאו לקרידה אדמו"ר, והתאספנו יחד, והסכמנו פה אחד להגבלת יום הצום על יום רביעי, כדי לא להכביד על הציבור בארץ ישראל, ונמצא, וזה המשפט המשמעותי כאן, והוא משפט קטגורי מאוד, וצריך לומר אותו גם ביום הזה, שאפילו אומר האדמו"ר מסדיגורה, בפני ים דמי נפשות ישראל קדושים, הנשפחים ארצה, אין שטן הפירוד, פירוד הלבבות בין תלמידי חכמים ורבנים נרתע לאחור, הפירוד נשאר במקומו, לא עלינו. על כן מוכרח אני להגיד לדאבון לבי כי נפשי בוחלת כבר מנימוסים ומנהגים כאלו בפרט בעצרה נוראה כנוכחית ורואה אני שאפשר בתנאים כאלו לקחת חבל בעצה נכונה וכדומה אין מי שישמע אבל מה שהצעתי וכאן הוא מציע לעשות עוד קריאה ועוד קריאה של ספר התורה וכך היה באמת ברחובה של עיר, ברחובה של ירושלים, ברחובה פה בהר ציון. חודש וחצי עובר והאדמו"ר קורא קריאה לכל העמים, אני עוד רגע מדבר על זה, אבל לפני זה אני מוכרח לומר לכם, אני רוצה להקריא לכם דבר שקיבלתי, רק שנייה, אני מוכרח, קיבלתי זה עכשיו, אלידע בר שאול, שכולכם אני מניח מכירים אותו כמדריך ידוע ומכונן, רק רגע, סליחה, הוא שלח לי את זה עכשיו, כי הוא התעניין איתי דיברנו במקרה היום, והוא פשוט שאל אותי על מאמר שפרסמתי, שאל אותי כמה דברים, ואז הוא אמר לי, תשמע, יש לי משהו לשלוח לך, ואתה מכיר את האיש הזה, אתה לא מכיר, אתה כתבת בעצמך, כך הוא אומר לי, ילידע, על האיש הזה. האיש הזה נהרג ביותו בן 22, והוא יהודי חרדי שנהרג בדרך לקסטל, הוא אחד הקורבנות הראשונים של מלחמת השחרור, קוראים לו אויזמן. אויזמן, כן. מה? הבן של חיים אויזמן, מהטלוויזיה, נכון? אח שלו, כן, מהטלוויזיה. כן, אז אני כתבתי בספר אחר על אותו לייב אויזמן, השם יקום דמו, שנפל ב-48, אבל מסתבר שבגיל 15, והוא קורא לי את זה, לידע את השיר הזה, ואמר, שלח לי את זה במייל, אני אקריא את זה היום, אני אקריא את השיר שלו בין 8 שורות, ילד בן 15, ילד חרדי, שהשייך לנוער האגודתי ואחר כך הלך לצהל, זה 48 אנחנו מדברים, כותב ממש בכותרת שיר בין 8-9 שורות והוא מכנה אותו שני ימי הצום. למה שני ימי הצום? צום אחד שהכריזה הרבנות והרבי מגור וצום אחד שהכריזה הרב דושינסקי וכך הוא כותב, יותר מזה לא צריך. הריב בין העדות מטיל אימה ופחד, אף לקונן ולבכות אי אפשר ביחד. ילד בן 15, הוא כותב את זה בכסלב תש"ג, זה ממש בימים האלו שאנחנו מדברים. אי אפשר לקונן אף בדימות השריפה של יהודים חיים. יש כשר במרכאות וטרפה במרכאות אצלנו בירושלים. גם שם בגולה היו מריבות לאין שיעור, ומלחמה גדולה בין חסידי גור ואלכסנדר, עד שבא הצורר ובנה משרפה אחת, ובתור כבשן בוער זרק את כולם ביחד. הריב בין העדות מטיל אימה ופחד, מוטב בשלום לחיות ולא למות ביחד. לא יאומן, אני ממש התפעלתי, אמרתי לו, אלידע, אתה שולח לי את זה עכשיו, אני שלחתי לו חומר שלי, ככה זה, אז אני שמח גם על ההרצאה הזאת שיצא לי את ההזדמנות היום כאן, ואני שמח כל כך על השיר הזה, כי פשוט יצא לי לכתוב על אחד הנופלים מקרב היהדות החרדית במלחמת השחרור במסגרת המחקרים שלי. איך אפשר למצוא את זה?
אני אין לי בעיה, תתני לי את המייל, אני אשלח לך, אני לא יודע, אני עוד לא יודע איפה זה התפרסם במקור, ואין לי אפילו מושג איפה הוא מצא את זה, אבל הוא מצא, אז עוד לא הספקתי. מה? אני אשלח אליך ואתה מצידי תעביר, עד רבה, תעביר את זה לכולם, תעביר את זה לכל מי שמשתתף כאן. פילי, אני יכול לקבל רק כוס מים, מים פשוטים, מים, כלל. תודה. רבותיי, חודש וחצי אחרי זה, ואנחנו בשבט, אנחנו בשבט תפשין גימל, אנחנו בשבט תפשין גימל, והאדמור מסניגורה, פשש מיל סניגורה, הרב משי פרידמן, מפרסם קרוז בין ארבעה עמודים, אני אקרא לכם רק עמוד אחד בערך מתוך הדברים האלו, כל מילה שם היא בסלע, הדברים מודגשים, עברית בלתי רגילה, את המכתב הזה הוא כותב לסוכנות היהודית, לוועד ההצלה, לסופרים בארץ ישראל כמו קרלי בך, מינץ ואחרים, תודה רבה, תודה רבה שהכל נהיה בדברו. יש לי על זה וורט מהשואה, אבל על הברכה הזו שמברכים שהכל נהיה בדברו, אתם יודעים מה, אני אגיד את הדבר הזה. הרב יהושע מוישה אהרונסון, שחי בפולין, באו לשאול אותו בזמן הגטו על אפשרות, הציעו להם שם מרק, והמרק היה כנראה, לא כנראה, המרק היה בחזקת טרף, אבל הם היו רעבים, וגם היו ימים שהיו כאלו שלא היו רעבים, אבל הם פחדו שמחר לא יהיה אוכל, אז הם באו לשאול את הרב אהרונסון, האם הם יכולים לאכול את זה. הרב אהרונסון התיר, בגדול התיר כל דבר כל דבר של סכנת נפשות הוא התיר באופן כמעט מיידי, וכששאלו אותו, אז מה לברך? אז הוא אומר, מה זאת אומרת? והוא אומר את זה, הוא אומר את זה בעל פה, כי לא היו באותו זמן בידו ספרים. הוא אמר, על פי הזוהר אפשר לברך שהכל. מה זאת אומרת? גם אם אתה אוכל חזיר ואתה נהנה מזה, מהדבר הזה, אתה צריך לברך. זה בדיוק המשמעות שהכל נהיה בדברו. שהכל נהיה בדברו. ואז הוא אמר דבורת נוסף על הדבר הזה, וזה לגבי ברכה האחרונה על הדברים האלו. אנחנו נצא גם ידי חובותינו גם בדברי תורה, למרות שאני אומר פה כמה דברי תורה. הברכה האחרונה היא, שימו לב לביטוי הזה, זה חידוש שלו. הוא אומר שזה על פי הזוהר, אני לא ראיתי את זה בזוהר, לא, אני לא מצאתי את זה, אבל זה לא אומר. אבל אם הוא אומר, כנראה זה בחזקת נכון. הוא אומר, אנחנו מברכים בורא נפשות רבות וחסרונם על כל מה שבראת. לכאורה כבר אמרנו את הכל, בורא נפשות רבות וחסרונם על כל מה שבראת, ואז אנחנו מוסיפים להחיות בהם נפש כל חי. אומר הרב אהרונסון, שאגב ניצל מהשואה והגיע לארץ ישראל, והיה חבר הרבנות הראשית, היה חבר במועצת הרבנות הראשית, והיה אחראי על איזה תחום? הקשרות. כן, אומר הרב אהרונסון, בורא נפשות רבות וחסרונם על כל מה שבראת, זה על הדברים הכשרים. להחיות בהם נפש כל חי, it's anyway, בכל מקרה, גם אם זה לא קשה. זה וורט בלתי רגיל, אבל זה יש בזה נכון, צריך לברך גם אם אתה אוכל. חודש וחצי אחרי זה, אנחנו בחודש שבט, ההתלהבות במרכאות, או האקסטזה, ההתרגשות, והקריאה לעשות משהו, מה אנחנו יכולים לעשות במדינה כשאנחנו תחת שלטון בריטניה, שלא עשתה הרבה כדי להציל יהודים עד סוף, כמעט עד סוף המלחמה, מה אפשר לעשות? אנחנו די מוגבלים פה בארץ ישראל, בפלסטינה אי של אותם ימים, אנחנו די מוגבלים, ובאמת זה יתרופף, וגם בציבור הישראלי זה יתרופף, שלא לדבר גם בעולם זה יתרופף, ההד הציבורי של הפרסום העצום של מה שקורה ברחבי אירופה. ואז הרבי מסדיגורה מפרסם את המאמר הזה, כשהוא נקרא קרוז לעמים, אקרא כמה קטעים ממנו, אחר כך עוד 2-3 אירועים קטנים ונסיים. עד מתי יש לי זמן, פילי? עוד שבע דקות, וואה, אוקיי. כחודש, אוקיי, סליחה. האזינו יושבי תבל,
שמעו והשכילו מלכים, מושלי עמים ורוזנים יחדיו, מועצות וצירי המדינות, כהני הדתות ואנשי המדע, הוגי דעות, מנהיגי פועלים וראשי מפלגות של כל עם ועם ומדינתו. כל גדול והיום יוצא מהר ציון וירושלים, מהר ציון, הוא משתמש בביטוי הזה הרבה, שוב שנית ממלא את דו את חלל העולם כולו, אחרי כל הקריאה הראשונה שהתפרצה לפני חודש וחצי, כן, בחורבת רבי יהודה החסיד, אחרי שמעשה ההשמד וטבח ההמוני, עלילות התועבה והשתובבות הזדון, שימו להם גם לעברית ב-1942 של האדמור הזה, הולכים ונמשכים יום יום באופן שיטתי, ותחלואי נפש פסיכופתולוגי, זה מילים שלו, באין מפריע. אחרי שלתימאון כל ברי לבב נשארה אוזן שופטי הארץ תבל אטומה לשם נעקת ריבי רבבות רמוסים ומעונים מובלים לטבח בתוכנית סטנית. אחרי זה, אחרי כמה אחרי, ואז הוא אומר את שלו, אחרי שלא נעשה אף הצעד הראשון, שום דבר לא נעשה, הוא צודק ב-100% גם מבחינה היסטורית, לביצוע תוכנית אחידה ומחושבת לעזרה. אוקיי, העולם התרגש, הוא התרגש במובן החיובי, אבל זה נגמר לו אחרי כמה ימים או שבועות. אחרי עובדה מחרידה ומחלימה זו לכל האנושות, לכל שואפי חירות וצדק, חמלה, מתעורר, מתרומם ועולה כל משולש אדיר, כל המזיק וטובע יחד עם כל המצפון של מין האדם והעולם כולו. הכל הנצחי הנעלה הזה מתרומם שוב ועולה מהר ציון, והוא הולך וחזק מכל דממה דקה עד לכל אדיר, שובר ארזים וחוצב להבות אש, והוא משמיע לכם עמי תבל, אבל זה מופנה גם לציבור בארץ ישראל, כל בני האדם, זעקה גדולה ומרה, קריאה חיבה מצד אחד והתראה מצד שני כאחת, בני אדם, הצילו את עצמכם מכיליון. עכשיו תראו אלך המחשבה של האדמו"ר, תבעו את אלבון האדם, הצילו את צלם האלוקים, הוא מדבר אל הנוצרים בעיקר, כן, הרי עליהם היה מדובר, תרם שימחה צלם האלוקים, תרם שימחה מעל פניכם. קריאת ציון וירושלים עולה ומטרה באזהרה חמורה, עמים ולאומים כל יושבי תבל, הביטו ראו בעין בוחנת וחודרת ברגע האחרון את סכנת ההשמדה הנוראה הנשקפת לשארית אחרונה של יהודי פולין. והסיום שלו, לעמי תבל שליטי עולם, סליחה, לא, זהו, סליחה, אני מצטער, כמה שבועות, וזה הקריאה שלו, לעמי העולם להתעורר. שבוע אחרי זה מתכנסת כנסת ישראל, מה שנקרא הכנסת, אבל של אותם ימים, זה במקרה אותו שם, כנסת ישראל, אבל זה אספת כאילו הנבחרים, שאגודת ישראל, לא רק נציג אגודת ישראל, הרב בלוי היה שם ב-1942, והשמיע את דברו, אבל שימו לב, אני תמצאתי את ההכרזה של כנסת ישראל, והיא הולכת ממש ממש בעקבות האדמור מסדיגורה, ואני קורא לכם שני משפטים. לעמי תבל, זה כנסת ישראל, הם קיבלו כולם את המכתב, הוא שלח את זה לכל מה שאומרים, לתפוצת נאטו כמו שאומרים, לעמי תבל שליטי עולם, קראנו וצעקנו ושומע אין לנו, ממרומי הר ציון. אני לא יודע אם הם ישבו בתל אביב או בירושלים אפילו, אבל גם אם ישבו בירושלים, כמובן לא בהר ציון, הר ציון זה כאן מטאפורה במובן האמיתי של המילה, ממרומי הר ציון אנו משביעים את כס העמים כולם, דם ישראל הניגר לא ייתן לכם מנוח, הצילו, הוא ביישוב נאמר, וגם הם הולכים בעקבות האדמו"ר מסדיגורה, תוכחה כלפי חוץ, אבל גם תוכחה כלפי פנים, לא ננוח ולא נשקוט עד נביא ישע וניתן פדות להם,
לאחינו ולאחיותינו. הסופר המוכשר עזריאל קרליבך, כולם כמובן זיכרונם לברכה או זכר צדיקים לברכה, עורך מעריב לימים וידיעות וכולי, עזריאל קרליבך המנוח מסכם אני שוב הוצאתי את המשפט המרכזי מהמאמר המערכת שלו באותו יום בידיעות אחרונות, והוא כותב על אספת הנבחרים: זעקת היישוב מול שתיקת העולם. זה פשוט מטבע פחות או יותר שהוא לקח מהאדמו"ר מסדיגורה. עוד דקה, הנה בסדר, אני אעמוד בזמנים. אז אני אקריא עכשיו מתוך הכתב עוד כמה שורות ואני מסיים. להשפעתו של האדמו"ר מסדיגורה היה אפקט מתמשך. בוא נלך, נקפוץ שנה ושנתיים אחרי זה בשני אזכורים קצרים ונסיים. בכ"ח אדר תש"ד, זאת אומרת שנה ורבע אחרי חנוכה של תש"ג, ימים בודדים לאחר, זה חשוב, לאחר פלישת הגרמנים הנאצים להונגריה אשר ב-19 במרץ, זה הכ"ח, כמה ימים אחרי זה, כ"ח באדר, התכנסו אדמו"רי ארץ ישראל, הפעם מתכנסים אדמו"רי ארץ ישראל, מדובר על כ-20-30 משהו כזה, ורבנים, ופרסמו כרוז היישוב להצלה, ושם נאמר בין השאר, ושוב זה במתנות התכונת של האדמו"ר מסדיגורה, כל שבעה, אבל הפעם בהתחשב בכך שיהדות הונגריה עומדת על הפרק ואוטוטו חס ושלום גם הם, כפי שאכן קרה, כל שבעת יתר הפלטה של בת עמנו מגיע מארצות הגזרה, הצילו, שארית פלטת ישראל נתונה בצרה איומה, ומתכוונים עכשיו ליהדות הונגריה, כי מדובר כבר על אפריל 1944, ויש עוד מי להציל את יהדות הונגריה, וישנם עוד דרכים להצלה. והדבר האחרון, בשנה בדיוק אחרי זה, ממש אם מתקרב תום סיום מלחמת העולם השנייה, נשלחת הזמנה לכל, אני גומר, אני ממש גפי לי, דקה, נשלחת הזמנה לכל רבני ארץ ישראל, לאדמו"רים ולראשי הישיבות, וזו לשונה: כבוד הדרת גדולתו, כך כתבו לכל הרבנים, מוזמן בזה, והסיפור של חורבת רבי יהודה החסיד חוזר ב-1945, רק נקריא את כתב ההזמנה: מוזמן בזה בשם הרבנות הראשית לארץ ישראל ובשם אדמו"רים גדולי רבני הארץ, רבני פליטי הגולה, להשתתף בכינוס בכדי לעורר את אחינו לבכי ולמספד, ועל עם השם כי נפלו בחרב, והשם ישמע לכל צעקת עמו ישראל ויחיש ישועתו ופדות נפשו. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור חיים שלם על דברים מרתקים, ואני חייב לומר שאני החכמתי, תודה רבה.